היפים שבעולם הזה. לא, לא ידחקו אותך אל הקצה. אם תכיר בקסם בליבך, איש כבר לא יצליח להביס אותך. אקספרס סיגל, כל מה שתבקש תוכל. האהבה היא הגורל, והיא כבר כאן, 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 כאן. באפס תיגל, כל מה שרק תחלום קיים. אתה תציל את העולם. אקספרס תיגל, גל, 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 גל. כל מי שחושב שאין עוד בעולם קסמים, מה זה צופר? כל מי שחושב שאין כוחות לאנשים, אז בואו איתנו ביחד נפליג את תוך האגדה. האוהל ארוז, הקרקס כבר מוכן לצאת להרפתקה. Best thing.